מה, אתה כבר שמת לי באיזה מקום? כן, שם לך... אני הרגשתי, הייתי שקוע. כן, אתה שומע? כן, אוקיי, בבקשה. אוקיי, אתה מסתכל אליי. בוקר טוב, היום יום ראשון, ה-28 בפברואר 2010, ואנחנו בראיון המשך עם מר אהוביה מלכין בבית ברמת השרון, חוב הנצח 23. ראשית, בטרם נמשיך את הרעיון מאיפה שהפסקנו פעם קודמת, יש שני תיקונים או תוספות שאתה מבקש לומר, אז בבקשה. התיקון הראשון הוא שכמעט בקצה דבריי בפעם שעברה, אמרתי שעברנו לגור ברחוב גנסין, וזו הייתה טעות ברחוב סירקי. הדבר השני הוא הרבה יותר מקיף וחשוב. סיפרתי על היותי... עדיין לא סיפרתי אולי. על מה? אז יכול להיות שעוד לא הגענו, כי אנחנו סיימנו... לא הגענו, סיפרתי על ירושלים, זו פעם שנייה שהגעתי לזה. סיפרתי על... שהתגוררתי בבית הבראה ארזה שנתיים וחצי או כשלוש שנים, ולמדתי בירושלים בבית הספר קלם. שכחתי לספר על חוויות שהיו לי בבית ההבראה הזה. הייתי שם ילד יחיד. כל האנשים שהיו באים ומתחלפים לשבועיים, לשלושה, היו אנשים בוגרים, וטבעי היה לגמרי שאנשים בוגרים ירצו להשתעשע עם ילד. ולכן היו לי שם הרבה מאוד מפגשים. אחד המפגשים נשאר כידידות אמיצה וחמה עם איש, באמת איש חשוב, והוא ברל כצנלסון. שהתקשרנו אז, וכילד, כמובן שהמגע איתו היה אחר מאשר ברבות השנים, אבל מה שעשינו אז, זה שאני זוכר שהוא היה מטייל איתי קצת בסביבה, והיה, ולמד ממני למשל לשחק פינג פונג איתי, והיה שם גם משחק של קרוקט, לא קריקט, אלא קרוקט, משהו הרבה יותר נוח, נדמה לי של האצולה הבריטית או משהו כזה, והיה נחמד לראות איך הוא ואני משחקים בקרוקט, וממני הוא למד איך דופקים בכדורים ואיך מעבירים את השערים וכו' וכו'. על מה הייתם משוחחים אז כילד? אז כילד היינו משוחחים בעיקר על תיאטרון. כי אני, אינני יודע אם אמרתי את זה, אבל אני הייתי חולה על תיאטרון. הייתי דפוק בעניין הזה, וכל הצגה שראיתי הרשימה אותי ביותר, ואני הייתי אחר כך משחק את התפקידים השונים, ובאמת לפעמים המבריאים האלה שם, שידעו את התכונה הזאת, היו מבקשים ממני שאני, בערבים שאני אשחק בפניהם, אני הייתי ילד בן 10.5, אחת. משהו כזה, 11, איתו שוחחתי הרבה על הצגות, והתברר אחר כך, אבל זה אני אספר, בעצם אני יכול לספר עכשיו, התברר שהוא באמת חשב שברבות הימים אני אהיה שחקן. והמעשה שהיה, היה כזה, שדומני ב-1926 או 27, הגיע הבימה לביקור בישראל.
היא עוד הייתה כולה לא בארץ, אלא תחילתה כידוע במוסקבה ואחר כך קצת באירופה, והיא הגיעה לביקור. היו הצגות, ידעו מספר הצגות ידוע בישראל, ובתהום כל הארץ, כל היישוב. הם שיחקו גם בתל אביב וגם בירושלים, באולם ציון, שהיה אולם קולנוע, ודומני שרק בשני המקומות האלה, לא יותר מזה. לקראת הצגת היהודי הנצחי, שהייתה בת... סליחה. ‫להביא לך את הטלפון? ‫-כן. ‫הלו? בוא, כן, כן. ‫רק מהצד הזה. ‫-אין בעיה. ‫יופי. ‫אז אמרנו שלקראת ההצגה ‫היהודי הנצחי... ‫אני נשלחתי תל אביבה, ‫אז היו נוסעים בירושלים ‫בשתי חברות... אוטובוסים או המהיר, או עוד אחת, אני לא זוכר, יהודיות. הגעתי לתל אביב, במקרה אז היה דודי שלמד אז עוד רפואה בז'נבה, היה בתל אביב, ושנינו התאכסנו באותה דירה שגרנו קודם ברחוב יבנה בתל אביב, ו... הלכתי לבקר את ברל, כי הוא אמר לי, כל פעם שתהיה בתל אביב, תבוא אליי. ובאתי אליו קצת מיואש, כי עד שבאתי אליו ניסינו לקנות כרטיסים, שני כרטיסים ליהודי הנצחי, והתברר שהם עזלו. ואז... סיפרתי את זה לבר. בר אמר לי, זה לא יכול להיות. אני אשתדל שיהיה לך כרטיס. והוא כתב מכתב. מה הוא כתב פה? אז לא ידעתי. כעבור עשרות שנים נתגלה המכתב, ועכשיו הוא בידי. והוא אמר לי, תקח את המכתב הזה, תלך למלון ברש, שהיה אחרי מלון, אחרי סינמה עדן, ברחוב יהודה לוי בתל אביב, תלך ליהודה לוי או לילינבלום. לילינבלום בתל אביב, שם אחרי זה כבר בתוך נווה צדק, היה מלון ברש, שם מתחסן את הבימה, תבקש את לדבר עם הגברת חנה רובינה, ותיתן לה את המכתב הזה. דודי הלך איתי, אנחנו באנו לשם, זה היה די מביך. וביקשנו בדלת, ואמרו לנו, תשבו, היא תצא, והיא יצאה, היא קיבלה את המכתב, קראה אותו, ואמרה לנו כך, אני לא מחלקת כרטיסים של הבימה. אמרנו, הסמקנו שנינו כמו... ואמרנו שלום וברחנו. באותה דירה גר אז, המשיך לגור, אליעזר פרי, פרלסון, היה אז כאילו אלמן קש, כי אשתו ושני ילדיו הקטנים נסעו לביקור, נדמה לי בפולין. והוא שמע בערב... תמשיכו אתם, אני... רגע, שומעים. אוקיי. תשאיר שם את המפתח. אוקיי, אז הוא היה...
אלמן קש. הוא היה אלמן קש, הוא שמע שאין לי כרטיס, וכנראה שלא, או שהיו לו כבר שני כרטיסים, או שלא הייתה פרוטקציה אצל רובינה יותר מאשר לברל. על כל פנים הוא אמר, הוא היה מדבר באקצנט רסי. הוא אמר, אהוביה, אני אקח אותך היום, אתה תראה את היהודי הנצחי. לכן ראיתי אותו וחזרתי המום. זה היה בעיניי באלף מדרגות גבוה מכל מה שראיתי עד עתה. זה אני הייתי נדהם. וגם הבנתי באיזה אמצעים, לא אמצעים כאילו. התמונה הראשונה הייתה צריכה להיות תמונה של שוק פרסי, כזה של מוכרים, בירושלים אמנם, של תגרים שמוכרים, ושם מסקין לבדו בחשיכה עם מרבד. איכשהו ראו אותו ולא ראו אותו, זה היה חצאי אורות, וזה, והוא בקול הבס שלו שר כל הזמן, מרבדים, מרבדים אני מוכר. וזו הייתה תמונה אדירה. ואחר כך ראיתי את רובינה, אם המשיח, מייללת על מות בנה, ובכל אופן. זהו, אני פה קופץ עשרות שנים אחרי שברל כבר מת מזמן. הייתה תערוכה למלות, אני יודע, 70 שנה להבימה או משהו כזה, הייתה תערוכה. ובתערוכה הזאת היה מוצג המכתב הזה. כלומר, רובינה ידעה יפה מאוד ממי המכתב, וחשבה שהמכתב הזה הוא כבוד גדול בשבילה, שברל, כי שם היה כתוב, לחנה רובינה האלוהית. בהמשך כל מיני דברים עליי, שאני אהיה שחקן גדול וכדאי לתת לי לראות את ה... אני לא ראיתי את המכתב הזה, אבל מישהו שהכיר אותי היטב, זה היה בן עוצור, שניהל פעם את גלי צהל. הוא עבר בתערוכה, ראה את זה, ביקש לצלם את זה, והמכתב הזה עכשיו בידי. זהו. אוקיי, אני חוזר לנקודת הסיום של הרעיון הקודם, כן. שאתה הופך להיות חבר החוגים. חבר החוגים. בואו כן. נמשיך בכרונולוגיה. החוגים, כדי שיתברר מה זה, אלה חוגים של תלמידי הכיתות הגבוהות בבתי ספר תיכונים בתל אביב בינתיים, שהתחילו להתעניין באופן יותר רציני במהותה של הציונות, בדרכים להגשמתה, עם נטייה ברורה לתפיסה של תנועת העבודה. זו הייתה יוזמה של התלמידים עצמם, אבל היא טופחה מאוד על ידי, למשל, בגימנסיה, על ידי אחד המורים, שאחר כך, כעבור שנים, הפך להיות מנהל הגימנסיה, וזה ברוך בן יהודה. שהוא עבד איתם וקרא איתם, אני יודע, איזה פובליציסטיקה ציונית. הם פעלו כך שנים אחדות, ולקראת יציאתם לבגרות, החליטו שהם או יוצאים לכונן קבוצה, ויצאו, הקימו קבוצה בחדרה. קבוצת החוגים בחדרה, זה היה מה שקראו אחר כך החוג הזקן, החוג הראשון. קראו לו בתנועה החוג הזקן. אבל הם עשו עוד דבר. הם פתאום הרגישו שזה יכול להיות תנועה שלמה. כלומר, לא רק הם, אלא יבואו צעירים מהם אחריהם. וניסו לגייס לתוך
לתוך הפעילות הזאת גילים יותר צעירים בבתי הספר. באיזה שנה מדובר על הקמת מדובר החוג הזקן? מדובר על החוג הזקן, מה שאני אומר. החוג הזקן, אני חושב שהוא התחיל ב-1926-27. והשנת היציאה שלהם לעבודה, היום היציאה היה 20 בתשרי, מאז ועד היום זהו חגה של התנועה. אבל הם יצאו בקפה תשרי תרפת, אחרי המאורעות לחדרה, ובערך באותו זמן אני חזרתי לתל אביב, ואותו אביטל דפנה בן גילי אמר לי, בוא לחוגים, ואנחנו שנינו היינו שייכים לשכבה הצעירה. אבל בעצם בערב שבת היו מתכנסים כל השכבות, כלומר, אלה לא היו רבים מאוד. אני זוכר שבפעם הראשונה שבאתי, היו בוודאי 45-50 חבר, משהו כזה. אולי קצת יותר, אולי קצת פחות. בכל מסיבה כזאת בערב שבת, היו גם קצת דיבורים, הרבה שירים, כאילו מסביב למדורה, אבל ללא מדורה, בתוך צריף קטן, שהגימנסיה העמידה לרשות, אני חושב, בזכותו של בן יהודה, ואחרי זה היו גם ריקודים, הורה וצ'רקסיה ופולקה וכל אותם הריקודים שרקדו אז. זו הייתה ההתחלה. היו מחוץ לערבי שבתות, היו גם התכנסויות עם מדריך השכבה, נניח פעם אחת בשבוע נוסף, או ביום שבת אחר הצהריים, או באחד הימים לפנות ערב. וגם זה היה נעשה תמיד או בצריף או סביבו, כי מצד אחד של הצריף היה הגן הגדול של הגימנסיה, שהגיע בעצם עד הבתים של נחלת בנימין. או מהצד השני, מעבר לגדר, היה מגרש כדור הרגל של הגימנסיה, שהוא גבל ברחוב מונטיפיור. לאט לאט אנחנו שקענו יותר ויותר בתנועה הזאת, והפכנו גם ליותר פעילים. כשהתבגרנו בתוך שנה או שנתיים, היינו לשכבה הבינונית, כבר ניהלנו בעצמנו איזה עבודה עיונית, רעיונית, שהכנו. היו לנו מדריכים, אבל מאוד מאוד היינו גם עצמאיים. אחד הדברים שהיה סימן היכר ברור לתנועה החדשה הזאת, זה היה מחנה הקיץ, שלא היה מחנה להנאה רק, ולא רק לספורט, אלא מחנה עבודה, שצריך יהיה לעבוד בו. והמחנה הראשון היה בבן שמן, במגורים ביער הרצל, באוהלים תחת העצים, באוהלים שהקימונו שם, ועבודה בכפר הנוער, וגם ומאכלים גם קצת בכפר הנוער וגם קצת במחנה, בבישול עצמי. המחנה הזה אמור היה להיות מחנה ההתאחדות של החוגים עם הליגיון בירושלים. והשאלה היא, מישהו סיפר לכם כבר על הליגיון בירושלים? לא הזכירו. הליגיון בירושלים היה ליגיון צופים, שהקים אותו מי שהיה פרופסור שוואבה, פרופסור ידוע מאוד באוניברסיטה העברית בתחילתה מיסודה, והוא הקים את הליגיון גם כצופי, מה שלא היו החוגים, כמעט בהכרה, וגם כנוטה
לעניין של העבודה. לאט לאט התברר בפגישה משותפת, באיזה פגישה שהייתה קודם לבוגרי, לחוג הזקן, עם בוגרי הליגיון בקריית ענבים, גם כן במין מחנה כזה, התברר להם שאין הבדל גדול ושאפשר להתאחד, והחליטו על איחוד ועל הקמת תנועה מאוחדת ששמה יהיה המחנות העולים. צריך היה המחנה הזה להתקיים בסביבות ירושלים, אבל הביטחון לא היה מושלם עוד. בשנת 1930, אחרי המאורעות בתרפ"ט ב-29, והעבירו את זה לבן שמן, ובינתיים המחנה הזה היה רק של התל אביבים, רק של החוגיסטים. למה הליגיון לא הגיע? אני לא זוכר בדיוק את הסיבה הזאת, אבל הייתה איזו סיבה ממשית. איך אתם משתלבים בעבודה בבן שמן? הרי יש תלמידים בכפר הנוער שעושים את העבודה השוטפת, אתם מצטרפים אליהם? אני רוצה להגיד לך, נתנו לנו עבודות, למשל, עבודות מוזרות. ערמו, למשל, היו שם ערמות גדולות מאוד של חרובים. במחסנים היו ערמות עצומות של קלחי תירס. לנו נתנו את העבודות האלה, כאילו הפרולטריות לגמרי, לקלף את פלחי התירס ולהוציא את הקלחים מתוך העלים המכסים היבשים, דבר ששורט מאוד את הידיים. היינו יושבים, ולא עבדנו 8 שעות, עבדנו 4 שעות, ומאז ועלה היינו פטורים, חזרנו למחנה, למשחקים ולבישולים ולארוחות ולהצגות. כמה זמן נמשך המחנה הזה? המחנה הזה נמשך 2 שבועות, והיו בו בסופו הופעות של שירים ושל הצגות, שעד היום בעצם שרים, יורשי המחנות העולים שרים את השירים האלה, והם לא יודעים למה ומי, את מי הם גיחכו ועל מי הם צחקו, הם לא יודעים, אבל הם שרים את זה. אז כיצד בסוף על... למשל, היה השיר, התדו מי אנוכי, התדו מי אני, אין אני חוגיסט וגם לא חדרתי. חדרתי זה מאלה. וגם טבח אינני, וגם לא ראש משמר. תדעו מי אנוכי, אני חרוב שחרחר. חרובים, חרובים, במחנה תמיד אוכלים. והלאה והלאה. אז איך בסוף קם והיה איחוד בין ה... הקם והיה, ממש... אחרי המחנה. אחרי המחנה, התאחד. למעשה היו... בהתחלה היו... העבודה הייתה מאוד, איך לומר, לא היה מנגנון שהחזיק את ה... זו הייתה התאחדות רצונית, וכמעט שלא היו מדריכים בתנועה. מקבוצת החוגים, שאחר כך נעבור כעבור שנה או שנתיים, עברה לסביבות עין חרוד, קודם ליד עין טבעון, ואחר כך למעיין, לבתים שגרו בהם עין חרוד שעברה לקומי, היו מצליחים לפעמים לשלוח מדריך שיהיה בעיר, לא יותר מדריך אחד, היו, כל כולם היו 30 וכמה אנשים, לא היה להם כוח להקים מנגנון שמחזיק תנועה. העבודה, נאמר, בסניף תל אביב,
הייתה כזו שמרכז היה ערב השבת, בערב השבת הזה היו באים אלינו לא מעט בוגרים שניסו מאוד ורצו מאוד לעזור לתנועה. אחד מהם, למשל, היה הוא היה מהנדס, אני חושב, מהנדס חשמל, שעסק באותו זמן בעבודת, היה אחד המנהלים, אולי המנהל, בעבודת הקמת תחנת החשמל הגדולה בנהריים. שמו היה חי סחרוף, והוא היה יוצא בבוכרה, איש גדול וחם ובעל כוח ביטוי ויכולת ככה, עם גם, איך לומר, עם קריזמה, עם מצח גבוה ומאיר ויכולת שירה, והוא היה מטפח מאוד, עוזר לקיים ולרומם ערבי שבת כאלה. היו מגיעים גם אנשים אחרים, למשל, יותר מפעם אחת היה מגיע משה שרת בחולצה, אומנם בחוץ, אבל כזו של חולצה צ'צ'וצ'ה, אתם יודעים מה זה? משי סיני כזה, עבה, בצבע לא לבן, אלא לא כתום, לא כתום, לא, להפך, איזה צבע זהב כזה, חולצה רוסית, רקומה, ועם, אולי גם הוא דווקא בחולצה פתוחה, עם שרוך, כי החולצה בחוץ, ושרוך שחור מקיף אותה ככה, עושה אותה אלגנטית יותר, והוא היה מרצה בפנינו ושואל שאלות, מעורר שיחות. אני זוכר איזה שתיים או שלוש שיחות כאלה במשך חורף אחד. היו מגיעים גם אחרים. איזה צבע פוליטי הייתה לתנועה הזאת? לאן היא הייתה, עם מי הייתה מזוהה? הצבע הפוליטי הייתה מזוהה אז באופן ברור, אז עם תנועת עבודה, עם ההסתדרות. זה היה הכיוון. אבל אתה פה מתחיל לשאול שאלה שיהיו לה יהיה לה המשך עם פילוגים. ולי יש בעניין הזה סיפור ארוך. אז אוקיי, אנחנו עוד מעט נפרט אותו. אבל באותה עת כבר לתנועת העבודה היו תנועות נוער אחרות. לא. הייתה תנועת השומר. רק הנוער העובד. הייתה הנוער העובד. כן. שהיא הייתה ברור. היה השומר הצעיר. השומר הצעיר, אבל שומר. שהוא בסדר, גם תנועת העבודה. הוא תנועת העבודה, ודאי, גם מבחינת השומר הצעיר. אבל הם היו מסוגרים, הם היו מוכנים לבלוע אותנו, אבל לא היו מוכנים למשל להתאחד איתנו. למה? כי הם רצו לשמור על ייחודם. אבל למשל עם הנוער העובד, שהוא היה פחות, נקרא לזה, תנועה פחות סוציאליסטית. לא, היא הייתה סוציאליסטית מאוד. אני אומר, היא הייתה יותר סוציאליסטית, היא הייתה פחות, הנוער העובד היה קרוב, מקורב אליכם יותר מבחינת האופן ההקשבה. אנחנו היינו מקורבים אל הנוער העובד, אני אגיד לך כך. זהו, מדוע? הנוער העובד נוצר על ידי החלטת הסתדרות. החוגים והלגיון לא נוצרו על ידי החלטת. הם צמחו. כן, והתקרבו, עכשיו, התקרבו, אבל מלכתחילה נוצרה הבנה גדולה בין המחנות העולים לבין הנוער העובד, שהמחנות העולים לא תתחרה
עם הנוער העובד על נערים עובדים. כי הנערים העובדים, כי הנוער העובד זה לא רק תנועת נוער, אלא גם הסתדרות נוער. וההסתדרות הכללית הזאת צריך כל נער עובד להיות חבר. אז אני מבין שהחלוקת העבודה עכשיו הייתה... תשמע, המחנות העולים קיבלו לגמרי את זה. השומר הצעיר לא היה מוכן לקבל את זה. והוא גייס אל שורותיו גם נוער עובד. ולכן, בין הנוער העובד ובין השומר הצעיר הייתה היאבקות, הייתה מלחמה. בינינו לבין הנוער העובד לא הייתה מלחמה. אתם הלכתם על הנוער הלומד, כן, הלומד. והם הלכו על הנוער העובד. כן. והיו מזה, היו אי-הבנות. אחת האי-הבנות, שבעצם הייתי צריך לספר אחר כך, אתם ראיינתם את מנשה. מנשה, כשהוא היה בן 15, היה נער עובד. והוא הגיע לסניף המחנות העולים בתל אביב, למחנה במחנות העולים, והמזכיר שהיה אז אורי ברנר, אז כבר היה מזכיר תנועה, כי אז היו כבר שתי קבוצות למחנות העולים, והיו לה יותר בוגרים, והיא יכלה לשלוח עובדים מדריכים, אורי ברנר אמר לו, אתה לא יכול להיות חבר המחנות העולים. ומנשה היה בטוח שזה בגלל היותו בוחרי. הוא עדיין בטוח. הוא עדיין בטוח, אז הוא מרמה, כי הוא יודע את האמת. הוא יודע את האמת. והוא מרמה, כלומר, הוא לא מרמה, הוא לא יכול... הוא לא יכול את האלבון שהיה לו אז, הוא לא יכול לחסות על זה. טוב. כי אני רוצה לומר לך, הלו, אורי בסוף נכנע, כי מנשה, כמו הגשם, יכול לשחוק אבן, מנשה יכול לשחוק שמיר. לא רק את השמיר, האבן הידועה היא, אלא גם את שמיר ראש הממשלה, שהיה ידוע קשה והוא שחק את אורי ברנר, שגם כן היה איש נוקשה מאוד. הוא שחק אותו בתנופה שלו, בעניין הזה של טיול וסיור והליכה ברגל. אם כי גם לפניו במחנות העולים הלכנו והלכנו ארוכות. אז אנחנו מדברים כרגע על שנת 31. שנת 31. מתקדם, כן. התנועה צוברת תנופה. מתחילה להקים את הקיבוץ הראשון של המתי. אני חושב שב-30 או משהו כזה. זה מדברים על בית השיטה. לא. אוקיי. זה מדברים על קבוצת החוגים בעין חרוד. בעין חרוד. למטה. במעיין. כן. כמה זמן הם שוהים שם? הם שוהים שם וגם מתחלקים, וחלק מהם, כי אין עבודה בעמק, וחלק מהם מקים פלוגה של קבוצת חוגים ברעננה, שהולכת וגדלה, כי ברעננה יש עבודה שכירה יותר. כי בינתיים, כי יש הפרדסים, וכי בינתיים עובדים, הם מתקיימים בעיקר, לא מחקלאות עצמית, שאין קרקע בינתיים, אלא יכולים לגדל בה כמה אווזים וכמה תרנגולות בחצר, או איזה גן ירק קטנטן, אבל לא יותר מזה. ובעמק אין עבודה, ושם יש עבודה. אני חוזר עכשיו אליך. אתה בתיכון עכשיו. אני בתיכון. אתה משקיע זמן רב בעבודה תנועתית. בהתחלה זה לא עבודה, בהתחלה זה בבילוי תנועתי. אבל בהמשך אתה... בהמשך אני הולך ונמשך לעניין, ומה אנחנו עושים בתנועה. אנחנו עושים כל מיני דברים ביוזמה שלנו, אנחנו עושים למשל חוג דרמטי, שנפגש אפילו פעמיים או שלוש פעמים בשבוע לפנות ערב, בצריף,
ומשיג לו איזה אחד מאלה שחשב, בוגר אחד, שחשב את עצמו לבקי קצת בענייני תיאטרון, והוא עושה איתנו את יודים או משהו כזה. היו כל מיני, חוץ מזה, יש חגי התנועה ויש שיחות ויש עיתון התנועה שמתחילים לכתוב אליו. זה כבר מתחיל להיות שופע. והתנועה מוצצת אותך פנימה הרבה יותר מהלימודים. מה שאותי עוד מוצאת זה קריאה. אני שטוף בקריאה, אין ספר שמופיע. אם לבני הנאורים, כי קודם הייתי קורא כל ספר של, של אומנות, סיפרתי לכם שהיינו קוראים, וזה התחיל לצאת כשאנחנו היינו בני 8-9, זה בדיוק יצא אז, ספרים לגיל הזה. אחר כך אומנות התחילה להוציא את הספרים לכל, שהם היו יותר מבוגרים, לבני הנאורים. שם היה למשל נרקיס וגולדמון, שם היה למשל של וסרמן ברבזותיים, כבר כל מיני רומנים עם ענייני אהבה ואומנות וזה. שם היה סיפור נפלא של תומאס מן, איך היה שמו, אני לא זוכר, על כל פנים. היו ספרים שאני הייתי שקוע בהם מעל ראשי, הייתי שקוע גם מאוד בקריאת ספרי היסטוריה. למשל הופיע אז, הופיע שלושה כרכים של תולדות רומי, קלאסיקה של מומסן הגרמני, ואני הייתי קורא לא רק בבית, בצריף אי אפשר היה לקרוא, שם היינו באמת עסוקים, הייתי קורא כל השיעורים, והייתי קורא מתחת. איזה תלמיד היית? רע, אבל עד סוף החמישית, חשבו שאני תלמיד מצוין, כי לא הייתי צריך אף פעם ללמוד, והייתי, בסוף החמישית התברר, אהוביה, יש לו 5 בחינות, והוא צריך לעבור אותה. זה היה יסד ביש, ולקחו לי מורה, אבל אז, כבר התחלתי להיות מאוהב בילדה אחת. וזה אני רוצה להגיד לכם, מפריע לא פחות מהתנועה, ולא פחות מספרים, ולא פחות משעמום אצל המורה. ובקיץ, 3 חודשים כמעט היה חופש. כי החופש היה עד אחרי סוכות, החופש הגדול. אבל הבחינות היו לפני סוכות. לקחו לי מורה למתמטיקה. זה הדבר העיקרי שלא... הייתי, כשהמורה היה מעלה דבר חדש בכיתה, על פי רוב אני הייתי הראשון שמבין. ואחר כך הייתי שוכח את הכל, לא הייתי עושה תרגילים, לא ידעתי לצאת מזה. הייתי מסובך בזה כמו מישהו שטעה ביער רבות. לקחו לי מורה, אבל למגינת ליבי זה היה יהודי, אני חושב יהודי משכיל מאוד, אבל אדוק. לא, נאמר, לא חרד. הוא היה סוחר אתרוגים. והחנות שלו כביכול הייתה בקומה שלישית או שנייה בבית ברחוב אחד העם, כמעט מול הגימנסיה. ואני הייתי צריך לבוא אליו יום יום, אחרי שאני עושה את השיעורים שלי שהוא נתן לי, לשבת אצלו בחדר, וזה היה חדר סגור עם ארגז אתרוגים, שיצא מהם ריח אדיר, כי היו מורחים אותם אז, כמו גם את יתר הפירות, באיזה, אני לא זוכר במה שעבה, זה, במין שעבה. זה היה מוציא אותי מדעתי, הייתי נחנק כמעט.
ולך ולמד במצב כזה. בייחוד שבמקום לבוא אליו, קרוב מאוד מהעבר השני של גימנסיה לצד רחוב מונטיפיורי, באותן השעות של אחר הצהריים של החופש, מתכנסים גם הרבה נערים של המחנות העולים, וגם כל מיני תלמידי גימנסיה מאותו גיל, ומשחקים שם גם בכדור וגם במחניים וגם במחבואים וגם מה שאתה לא רוצה, ואני צריך לשבת שם. והשטן, השטן, השטן היה לו כוח עליי באותם ימים, ואני התחלתי, במקום ללכת אליו, ללכת אל המגרש הזה. והייתי הולך, ואמי הייתה שואלת כל פעם, נו, היה, מה היה בשיעור? אני אומר לה, שיעור, ככל השיעורים, וזה, זה התחיל קצת לראות לחשוד. והיא אמרה לי, תשמע, אני בסדר, אתה אומר שהיה, אני רוצה לקבל ידיעה, דין וחשבון ברור, תגיד לאדון כהנה, נדמה לי שמו היה כהנה, שאני מבקשת שהוא יכתוב מכתב. לך תגיד אחרי זה, איזה שבוע שלא הייתי אצלו, לך תגיד לו שיכתוב מכתב, בייחוד שאני לא עשיתי עוד את השיעורים שהוא נתן לי אז, לא הייתה לי ברירה, הלכתי שוב למגרש הזה. וכשהתחיל לרדת החושך, אמרתי לחבר'ה, תשמעו, אין לי לאן לחזור. וסיפרתי להם את הסיפור. זה ברור, נשאר איתך. נשארו, נשארו, נשארו עד 9, היו כאלה שנשארו איתי עד 10. אבל בלי לאכול, ובלילה, וזה נכון שלא היה קר. בשעה 11 חשבתי, אמא שלי כבר ראשונה, אני אבוא ואכנס בשקט, בשקט. מחר יום חדש, נראה מה יהיה. ואני עולה במדרגות, זה היה בית בבתי הבונה. אתם יודעים מה זה בתי הבונה? איפה היה קולנוע אלנבי, אתם זוכרים? אז עוד הרבה לפני שהוא קם, בראשית שנות ה-20, הוקמו מולו ארבעה בתים שווים, שלפניהם היו חצרות עם גנים גדולים. אחר כך, במקום הגנים, בנו שם חנויות, ומעל, אנחנו גרנו קומה שנייה, מעל החנויות, כל אלה שגרו שם זכו במרפסות ענק, ממש כמו גגות שלמים. ואנחנו גרנו במקום כזה, זה היה ביתו של דוקטור מוסנזון פעם, מנהל הגימנסיה, שעבר לגור במקום אחר, ואנחנו שכרנו את הדירה, והסידורים של הכניסה היו עוד מימיו. איך היה? לא היה פעמון חשמלי, אלא שמו שם פעמון אופניים, שהיה צריך לעשות לו ג'ין, ואז הוא היה מצלצל. כמובן שאני לא רציתי לצלצל, רציתי שלא יישמע רחש, מהפעמון הזה, ואני ידעתי איפה נמצא המפתח, ואני הכנסתי אותו בשקט בשקט, והייתי בטוח שאני יוצא נקי. אני פותח את הדלת, ומולי עומדת אמא שלי, והיא מרימה, לא אומרת מילה, ומרימה יד, ונותנת לי סתירת לחי. המכה הראשונה שאני קיבלתי ממנה מעולם, והאחרונה, יותר לא קיבלתי, והיא אמרה רק דבר אחד, עכשיו שכב לישון, מחר נדבר. אני רוצה להגיד לכם, שאת מעט הזמן שנשאר עד הבחירנות, למדתי כמתמיד, ועברתי את הבחינות. אז למדת בגימנסיה הרצליה. למדת מהכיתה החמישית? למדתי מהרביעית. רביעית עד? עד י"ב. לנו זה היה נקרא לא כיתה, אלא מחלקה קראו. מחלקה. מחלקה והשמינית. ואתה מסיים עכשיו, את י"ב באיזה שנה? אני מסיים אותה ב-35.
עכשיו אני רוצה להגיד לכם כך, שלעניין הזה היה המשך, כי בשנה שאחריה, כשהייתי בשישית כבר, שוב היו לי איזה 5 בחינות. ואז אני אמרתי לעצמי ואמרתי לאמא שלי, תשמעי, חבל לבזבז את החופש. אני קטן מכיתתי ממחלקתי בשנה, כי נכנסתי מוקדם מדי ללמוד. אני אשאר עוד שנה. ואני מבטיח שבשנה הזאת אני אעשה את מה שאני יכול. והיא ידעה שאני יכול, אני רק לא רוצה. היא לא ידעה שמושכים אותי עוד 2 דברים. האחד, שבכיתה שאני למדתי, לא היה אף חוגיסט, ובכיתה שמתחתיי היו איזה 12 חוגיסטים, וביניהם אותה נערה שאני... מה שמה? שמה היה דבורה. אז יפה, אז אתה מתנדב לעשות פעם חוזרת את כיתה י', ועשיתי כיתה את, שישית. כן, עשיתי את כיתה שישית, כיתה י', והלקח היה לקח, כי אני הבינותי שאומנם לא צריך להשקיע את כל חיי בזה, יש גם התנועה ויש... אבל למדתי ומאז והלאה הכל היה... תספר לי אתה כילד עדיין, איך מאורעות 29 תרפ"ט אתה מבין אותם, אתה קולט אותם, מלחשת איזו תחושה של חוסר ביטחון או משהו? לא, מה אני סיפרתי על זה, אני הייתי אז בנהלל, כן. והיו תחושות של... אני כן. עכשיו מתקדם מעלה. אתה... בגיל הזה של בית ספר התיכון כבר מתחילים לדבר על ארגון ההגנה. כן. מתי פעם ראשונה כבר אתה מריח ואתה מתחיל להיות מעורב גם בפעילות הזו? כן. ראשית כל, אנחנו מעורבים במלחמה אחרת. וזה במאבק על העבודה העברית. מה שאנחנו היינו עושים, החוגיסטים, זה היינו תמיד לקראת סוף הקטיף, היו דרושים פועלים יהודים, כדי באמת למלא את החסר ולא לתת שיכנסו ערבים, שיקחו ערבים לעבודה. אנחנו היינו עוזבים למרות סירובה של הגימנסיה, לאפשר לנו לעשות את זה, היינו יוצאים לעבודת הקטיף, בעיקר היינו יוצאים, נאמר, לאחד הקיבוצים, או פעם אחת יצאנו מה השם? באיזה אזור? רמת הכובש, פעם אחת יצאנו כ-15 או 20 איש, לאיש, או נערים ונערות, לרמת הכובש, ועבדנו עבודת פרח באמת בקטיף, גם בקטיף וגם בדחיפת המריצות, וגם בנסיעת העלוקות, עבדנו 8 שעות ויותר, והיינו בטוחים שאנחנו עושים את שלנו בבניין הארץ, ובאמת עשינו את שלנו בבניין הארץ, זה היה גם פורקן של שמחה בערבים, היינו עייפים מאוד, ואומנם נרדמים מהר, אבל גם מספיקים לשיר קצת. אכלנו כמובן בקיבוץ, יחד עם חברי הקיבוץ. אותו דבר עשינו פעם בקבוצת החוגים ברעננה, בפלוגה שהייתה ברעננה. כאשר חזרנו, תמיד היה מתברר, שהגימנסיה לא מקבלים אותם, כשחזרנו אחרי פסח ללימודים. ואז היה כמעט טקס קבוע, היינו באים לוועד הפועל של ההסתדרות, ומישהו היה רואה אותנו, אותה פעם באנו, עוד בן גוריון היה בהסתדרות, זה עוד היה, אני אומר, זה היה כנראה ב-33, כי עוד לפני שהוא עבר לסוכנות, זה היה ב-33. הוא שמע אותנו,
וחייך קצת, ואמרה, אנחנו נסדר את העניין, נקרא לאליהו. אליהו ישב באחד החיים שם, זה היה ברחוב אלנבי מול... בעצם בין רחוב הרכבת לרחוב לילינבלום. אליהו יצא מאחד החדרים, הביא את... אליהו הוא... גולום. ברור. כן. הביא את היה לו קסקט, המעניין, הקסקט שלו, היה לו תמיד גם איזה מין כפתור פה בקצה, היו קסקטים שלו, היה לוקח, מחייך הרבה, לוקח את זה, הולך לשיחה עם מוסנזון, וזה היה מיישב את העניין, והיינו נכנסים ללמוד, כך היה כמעט כל שנה. זה... זה היה מאבק אחד. עכשיו, המאבק השני היה מין דבר כזה. הייתה תקופה שבה עוד ההגנה ראתה בתנועת הנוער הזאת, או בכל תנועת נוער, כמו השומר צעיר, כמונו, כלומר, כזו שסוחפת אליה את הזה, יריב. והיא לא רצתה להתחשב בנו. והיא ניסתה לקחת את מתוכנו כל מיני יחידים, ולא את כולם. מפעל גדול עשה ישראל גלילי כשהוא הוכנס למה, כשהוא הוכנס למפקדה, כי הוא... שתרם למפקדת ה... הנה, אפילו אליהו לא הבין שהוא צריך לטפל בזה. או שאול שהיה, לא הבין. לא הבינו שהם צריכים לטפל בעניין. שתנועת הנוער היא מכרה זהב להגנה, אם היא תבין לשתף איתה פעולה. האחד שהיה כזה, משום שהוא היה ממייסדי הנוער העובד, ומשום שהוא הכיר טוב את המחנות העולים, כי אלה שהיו גומרים, החוג העולה, היה גומר את הזה, היה הולך להכשרה, ועל פי רוב גם לנען. והוא הכיר את החוגיסטים. והוא הוקיר את התנועה הזאת, הוא אהב אותה, ישראל גלילי. הוא הביא את המהפך בתוך התנועה, בתוך ההגנה לזה, שההגנה השלימה עם הקיום הזה, וסדרה לו אפשרויות איך גם לתת את תרומתו להגנה וגם להיות כתנועת נוער. אז איך זה אצלך בא לידי ביטוי? אצלי זה בא לידי ביטוי, אצלי זה היה בכלל אחרת, כי אני זה שוב לא יפה מה שאני עשיתי, אבל עשיתי הרבה דברים לא יפים, ואני לא אחסה עליהם. אני הוזמנתי למין שבועה כזאת, ואיכשהו, בהברוב הנר, הכרתי טוב את האנשים. שאול גר בבית של... לכן ידעתי מי הם האנשים, וגם... הכרת את שאול אביגור, ואת מי עוד הכרת בוועדה ש... להשבעה. לא, שאול לא ישב בוועדת ההשבעה. לא, הוא גר, הוא היה מפקד עליון. אבל בוועדת ההשבעה של תל אביב, אני הכרתי את האיש. והכרתי, ואמרתי שלום זה וזה, ונגמר. מאז אני הייתי מנוע עד שהגענו, להכשרה. אז... בגלל שאתה פגעת פגיעה כזו חמורה בקונספירציה והסודיות? כן, כנראה. אם כי תשמע אחר כך, נתנו לי את הפקידים כאלה, אבל זה היה בקשר עם... אז אתה מנותק כאילו, אתה לא... לא, אני לא צריך ללכת. לא צריך ללכת. אז אתה לא הולך ולא מזמין. אני שקוע כולי בתנועה. לאט לאט... אני מתחיל לשקוע גם בצד שאתם קוראים לו היום האידיאולוגי, ובכתיבה, וגם
ויכוח והרצאה, ואני לאט לאט הופך לאחד מאלה שמתווים דרך בתוך התנועה. אל זה נגיע יותר מאוחר. אנחנו מתקרבים לשנת 36, מאורעות חדשים כן. קורים. מה קורה איתך בזמן? אני אגיד לך, אני בדיוק אגיד לך. בשנת 1935, כשאני יצאתי עם כל המחזור לבגרות, הקימה מחנות העולים בפעם הראשונה את המוסד של קומונת מדריכים. עד אז היו שולחים מדריך או שניים, את המזכיר ועוד אחד או שניים מהקיבוצים. מאז התחילו לשלוח גם חלק מאלה שצריכים לצאת עכשיו להכשרה, חלק מופנים לשנת הדרכה וחלק לעד. ואחר כך הם יעברו הלאה וילכו להכשרה. בסתיו, בשלהי קיץ 35, ארגנה מחנות העולים סמינר ארוך מאוד של חודש ימים לכל אנשי החוג העולה, כלומר כל אלה שבגרו בירושלים, בחיפה, דרך אגב לא סיפרתי שבהתאחדות אז התאחדה גם קבוצה של חיפאיות שאחר כך, שגם הן נטו, הן עבדו אז בהדרכתו של בן אהרון, שישב עוד בחיפה לפני שהתיישב בגבעת חיים, וגם הן התאחדו עם התנועה, ובחיפה הוקם סניף, ונעשה סניף חשוב מאוד של המחנות. איך נקרא הקבוצה הזו לפני שהתאחדה איתכם? היה לה איזה שם? היה... קבוצת החברות, אני לא יודע. קבוצת החברות. כן. בסדר. לא היה לה לפי דעתי שם. אוקיי. אני יכול להגיד לך, אחת מהן הייתה, היה שמה, חנה מנס, אני זוכר. אז אנחנו מדברים על 35. 35, שבה נפתח סמינר, שהכינו אותו בקפידה רבה של חודש ימים, שבה באו באמת מיטב המרצים להרחיב את האופקים ולהעמיק את השורשים, וישב איתנו שם, מנהל הסמינר הזה, היה חבר קבוצת החוגים, ששמו היה יוסף קרייז אז, אחר כך הוא קרא לעצמו יוסף חוגים, כי קרייז ביידיש זה חוגים כנראה. הוא היה אחד מאנשי החוג הזקן, שכבר התיישבו בן חרוד, בן חרוד אני אומר, בבית השיטה, על אדמות בית השיטה. הוא ניהל את המחנה, אבל ישב איתנו שם כל הזמן גם חיים בן אשר, חבר גבעת ברנר, שהיה כאילו שליח הקיבוץ המאוחד אלינו. עכשיו אני יכול לומר למה זה קרה, משום שקבוצת החוגים, שחיפשה קודם את דרכה, את המסגרת הכללית שהיא רוצה להצטרף אליה, ושאלה שאלות, אולי את עצמה, אולי לחבר הקבוצות, אולי לשומר הצעיר, הגיע בסופו של דבר למסקנה שהגוף החלוצי ביותר והמתאים ביותר לה, זהו הקיבוץ המאוחד. והיא הפכה להיות חברה בקיבוץ המאוחד. אומנם שמה היה קבוצת החוגים, אבל זה היה קיבוץ של הקיבוץ המאוחד, שהיו לו שתי פלוגות בבית השיטה, קצת בעין חרוד למטה, וקצת בבית השיטה, קצת בבית חרוד, בעין חרוד למטה, והוא ברעננה. בסמינר הזה הרצו לנו באמת מיטב המרצים. למשל לגבי היסטוריה של התנועה הציונית, מראשיתה ועד, היה דינור, דינבורג, אחר כך היה הפרופסור, שר חינוך, כן, אבל
מה שחשוב זה לא שר, אלא שהייתה לו, שבעצם הוא אבי אבות התפיסה הזאת של, של הנרטיב הציוני, בענייני סוציאליזם, בא אלינו להרצות אז ליבינשטיין, לבנה. אליעזר לבנה, שתחילה היה מאוד מאוד מרקסיסט, אבל אז הוא כבר היה במעבר לתפיסה הרבה יותר נרחבת של סוציאליזם, ונטע מטבנקין לברל. יוצא אצלנו בכל הטבנקין עצמו שיוצא, הוא לקח לעצמו לספר על העלייה השלישית. מה היה גדולתה, מה היו תכונותיה, מה היא כן עשתה, מה היא לא עשתה, מה היו שקיעותיה. ובאמת אנחנו ישבנו שם, מה עשינו עם, עם בן אשר? עם בן אשר קראנו כולנו ביחד את אחד אפשר להגיד אפילו המחזות של אפלטון, מהדיאלוגים של אפלטון, קראנו ביחד את המשתה, עם כמובן שיחה בפירוש, והתכוננו גם להציג אותו בסוף. בהכנה הזאת היה איתנו, אם אתם זוכרים, אז עוד היה חבר תנועה, היה שחקן אברהם אוסאו. הוא היה מועמד להיות סוקרטס, ואני הייתי מועמד להיות אלקיביאדס. זה לא כבוד גדול, אבל דווקא בעיניי זה מצא חן. כעבור הסמינר הזה, חילקו אותנו, ומי שלהכשרה להכשרה, ומי שלהקמת קומונות, להקמת קומונות, לא אנחנו היחידים, אלא באו גם אחרים מהקיבוצים כבר, ואני מצאתי את עצמי בקומונה בתל אביב עם עוד ארבעה חברים. אנחנו עושים הפסקה רגע. אז מתי אתה הופך להיות מדריך קומונר? כפי שאמרתי, בסתיו 1935, אנחנו חמישה מגיעים לתל אביב, שלושה מאיתנו יוצאי הסמינר הזה, ועוד שניים שכבר חברים, אבל חברים צעירים בקבוצות החוגים, ‫ואחד מהם דוד קורן, ‫שהיום עוד חי, ‫אבל לא במיטבו מבחינת הבריאות. ‫איפה הוא חי? ‫הוא היום חי בגשר הזיו. ‫קיבוץ גשר הזיו הוא חי? כן. ‫הוא בסדר? הוא אפשר לא לדבר בסדר. איתו? ‫קשה מאוד, אפשר לדבר איתו, ‫אבל קשה להבין מה הוא מדבר, ‫כי הוא אחרי אירוע מוחי. שכבר היה לפני שנתיים דומני, אבל חבל מאוד, אבל יצא ספר, כאילו זיכרונות, שכתבה מישהו על סמך ניירות שלו, ושיחות עם בנה ובנותה, וקצת איתו. על כל פנים, הוא יוסף דגן, קבוצת החוגים בית השיטה, שכבר הייתה יותר מבוססת אז, הוא יוצא מחנה חיפה, בוגר מחנה חיפה. אנחנו כולנו גרנו בחדר קטנטן, ממש לא יותר גדול מהחדר הזה, חמישה אנשים, חמש מיטות, שתיים ושלוש. מדוע שתיים בצד אחד? כי באמצע הייתה דלת שהובילה לבית של המזכיר. זה היה בית קטן של תימני
והדלת הייתה דלת שיש בה אמנם זכוכית בחלקה, אבל זכוכית צבעונית שאי אפשר היה לראות את השני. הדלת הזו הייתה סגורה, התימני היה דתי, הייתה לו בת. אנחנו שכרנו את הדירה הזאת משום שקיומנו הובטח על ידי זה שאנחנו היינו צמודים למשק הפועלות של חנה צ'יז'יק. היינו צריכים לעבוד חמישה ימים בשבוע, ועל סמך זה לא קיבלנו שכר, קיבלנו רק ארוחות. אכלנו בוקר, צהריים וערב עם הפועלות שעבדו שם, שבעינינו נראו כמובן לבטולות סקנות. הן היו ודאי, בנות 29, 30, משהו כזה. אתה מדבר על משק הפועלות שהיה ברחוב שדרות, אז קראו לזה קרן קיימת, כן, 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 ועל יד אדם, כן, ושם בסוף הייתה גם הרפת, רפת קטנה, היה פועל אחד שעבד שם ברפת, ואנחנו היינו הפרולטריון שם. נתנו לנו לשתול הציצים, לפרק הציצים, כל מיני דברים כאלה, לגרף את הזבל, לנקות את הרפת, כל מיני דברים מהסוג הזה. היינו בסך הכל חמישה, שתי בנות ושלושה בנים, והשמחה הייתה גדולה. אנחנו גם צריכים בעצם לבנות בפעם הראשונה את סדר החיים של קומונה, מה היא עושה, מתי היא מחנכת, מתי היא מדריכה, את מי היא מדריכה. תנועת הנוער הייתה בנויה, וגם כיום ודאי, משכבות, בסוף זה ככה, השכבה הצעירה הייתה השכבה הצעירה, אבל מתחתיה רצו עוד לרדת יותר, אז קראו לזה העמלים, ואחר כך רצו לרדת עוד יותר למטה, קראו לזה הנמלים, וכמובן הייתה השכבה הבינונית והייתה השכבה המתבגרת. ואנחנו היינו מחולקים, כל אחד עסק בדבר אחד. איזה שכבה אתה עסק? אני עסקתי אז בשכבה, הייתי אמור לעסוק בשכבה הבינונית. אבל היו גם חיי הקומונה כקומונה. הקומונה הייתה אמורה ואכן ביצעה את זה במשך כל השנה, שיום אחד בשבוע מוקדש כולו ללימודים. ואיך אנחנו לומדים? בא אלינו שוב חיים בן אשר, איש גבעת ברנר, ואיתו אנחנו לומדים יום שלם. היינו לומדים איפה? בחדר הקטן הזה אי אפשר, אבל היינו לומדים בבית האדום, שעל שפת הים, היו על פי רוב, הייתה שם, נתנו חדר למזכירות התנועה כאילו, שעדיין לא הייתה מזכירות ממשי, ושם היינו לומדים. מה היינו לומדים? הדבר היסודי שקראנו איתו יחד חמישתנו, וכמובן ניהלנו עליו הרבה שיחות, היה פוליטאה של אפלטון, מה שנקרא אז בימים ההם בתרגום של דיזנדרוק, זה נקרא המדינה. קראנו את זה, וזה כמובן היה די מסובך, ראשית כל תמונה של המערה בהתחלה, עד שהבהירו, ואחר כך כל הדעות האלה על, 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 למעשה, על גידול ילדים לגמרי קומונלי, ועל חיי אהבה חופשיים לגמרי, ועל שלטון הפילוסופים וכל מיני דברים כאלה, ואנחנו התפלפלנו הרבה, ודיברנו הרבה, והתמוגגנו, וזה היה באמת, אחר הצהריים, היינו מפסיקים בזה, ועוסקים בדברים שלנו. ראשית כל קראנו את ברנר, וכל מיני דברים, ושנית, מה שגם קודם קצת כבר חלקנו קרא, אני למשל, כן, אחרים לא, ואת מה שמו הוא ישנו כאן. לא, זה חשוב מאוד. רגע. זה טיפוסי. אוקיי. קומי תורמוני זה עליו. בוא נראות לי לשם.
הולה. ברדיצ'בסקי, בבקשה. שהיה מורה, כאילו כל הספרות המורדת העברית. הימים האלה, ימי הלימוד האלה, עיצבו אותנו אחרת לגמרי. אני יודע שכל אלה שהיו שם, יצאנו, זה הייתה כמו שתי שנים או שלוש שנים של, של חיים באקדמיה, של לימוד באקדמיה. זה היה נפלא. אבל אחת לשבועיים הייתה מגיעה אלינו, וזה כאן כבר מתחיל להעיד על התחלת הפילוק, הייתה מגיעה אלינו חומה חיות מיגור, שהייתה בעצם חברתו, לא אשתו, אלא גם אהובתו וגם חברתו של קבנקין. כדי, בכל אופן, שלא נעמוד רק בהשפעתו של בן אשר, שהפילוג התחיל לאט לאט להתבלט בתוך האליטה של הקיבוץ המאוחד. על איזה רקע היה? חכה, אני אגיד לך על זה, נגיע לרקע. הרקע היה מאמר של ברל קצנלסון, שפנה אל כל התנועות הקיבוציות בקריאה שהן צריכות להתאחד ושאין שום דבר אמיתי ועמוק שמבדיל ביניהן, ושחופש הדעות צריך להיות תמיד בכל קיבוץ וקיבוץ, ואין היגיון במסגרות הנפרדות. זה איים על קיומו של הקיבוץ המאוחד. ואף על פי, פה קרה משהו לא טוב, אתה פצעת אותי. פצעתי? כן. סליחה, מתי עסקנו בשורשי הפילוג, המאמר שהתפרסם, כן. אחר כך התברר שבין שני הידידים האלה, הם היו באמת ידידים מנעורים, ושמרו אהבה אחד לשני עד הסוף, ולכן זה היה כל כך טרגי. אבל לאט לאט התחילו להיבקע, טבנקין יותר ויותר נעשה מרקסיסט במחשבותיו, אם כי זה מאוד לא היה מתאים לטבעו, אבל כך זה היה, וגם חסידיו יחד איתו, והיו לו, והוא היה הרבי של הקיבוץ המאוחד. למשל, כל נן, למשל, הייתה קיבוץ שהיה כולו, כל כולו, כמעט חסידיו של טבנקי. לאט לאט זה התחיל להתבלט. אני רוצה לומר לכם אני, למשל, קראתי את המאמר הזה, והוא נראה לי אז תאמר, נו טוב, אתה היית מיודד איתו מילדות, ובעצם אהבת אותו. בכל אופן, זה לא היה רק זה. היו בזה נימוקים וטעונים רציניים מאוד, ולי הייתה תחושה תמיד הייתה תחושה שהאיחוד, שהליכוד נותן כוח.
אני חוזר סיפרתי שפעם הגיע בעוד בסוף 29 ראשית 30 בחורף 30 הגיע משה שרת בערב שבת לשוחח בצריף המחנות העולים, בצריף החוגים, נקרא הזאת. והוא דיבר על המצב, והוא שאל את כולם, ישבו מילדי השכבה הצעירה, אז עוד לא היו עמלים, ועד לבוגרים שהיו אז. אני הייתי עוד אז בצעירה, והוא שאל, אולי אתם יודעים, מהו האירוע הגדול ביותר שקרה לא מזמן, השנה הזאת? והסתררה שתיקה, ואז נשמעה הקריאה שלי, האיחוד של שתי מפלגות הפועלים. לי זה היה תמיד כאילו זה, אני מבין את זה מראש. ולא היה לי ספק שאני בעד העמדה הזאת. בעד העמדה הזאת, היה גם בן אשר. כאן התחילה, ולמעשה ניסו לתקוף אותה כבר אז. יום אחד הודיעו לנו שאנחנו מוזמנים יחד עם בן אשר לפגישה עם המזכירות הפעילה של הקיבוץ המאוחד, שהייתה שאז היא התגוררה במשך השבוע באיזה מלון על חוף הים בתל אביב. ושם תקפו את בן אשר באופן ברור ביותר, מדוע הוא קורא איתנו את אפלטון, בייחוד את המדינה, כפי שקראו לזה אז, כי זה בעצם כמעט פשיסטי, ולא ייתכן להאכיל אותנו במזון קלוקל כזה, והמתקיף היה לא פחות ולא אחר מאשר יוסקר רבינוביץ' מנען. היו גם תשובות, אנחנו לא השתתפנו בוויכוח הזה, אבל ההתקפה הייתה התקפה, זה לא הייתה צנזורה עד כדי כך שאמרו לה, אנחנו המשכנו כל השנה וגמרנו לקרוא את המדינה. אז זה היה עוד מצב, אתה יודע, מצב ביניים כזה. אז הניצנים, אתה אומר, של הפילוג כבר החלו בתקופה כן. הזאת של אמצע שנות ה-30. כן. והנה אז, פתאום פורצים המאורעות של 1936. ואותנו הם תופסים בטיול גדול מאוד בגליל. אנחנו יצאנו ועברנו דרך עמק ישראל ועמק בית שן ועמק הירדן, ועברנו לעבר הירדן ועלינו עד ראש אחת הפסגות של הגלעד, הכל ברגל, ואחר כך הקפנו את הכנרת והגענו לג'רמק אז, להר מירון היום, אז קראו לו העצמון, ועלינו על העצמון, ואחר כך היינו בפקין, וחזרנו דרך רמי, ירדנו לערבה, לצד השני, ובערבה פתאום, זה היה לפני פסח ממש, לא, בתוך פסח כבר, ובערבה זרקו עלינו כבר אבנים, ואנחנו לא הבנו מה העניין, ולאט לאט התברר לנו, כשהגענו עד מה שם העיירה, שפרעם, שהגענו עד שפרעם, בערב, זה היה, אני חושב, מוצאי שבת, שפרעם, בערב התברר לנו כבר, שם אמרו לנו שזה disturbances. ואיכשהו, אורי ברנר היה מפקד המסע הזה, ואיכשהו אנחנו עוד הגענו בשני אוטובוסים, עד שם הלכנו ברגל, בשני אוטובוסים ערבים בלילה לחיפה, וישנו בצריף של המחנות העולים, באדר הקרמל גבוה מאוד, לא בהר הקרמל, באדר הקרמל, ולמחרת היינו אמורים, למחרת נסענו, התפזרנו דרך הרכבת
לנסענו מי לתל אביב, מי לירושלים, מי למקומות אחרים, אחר כך היו כבר ברחובות, ברעננה, בכל מיני מקומות. והמאורעות האלה, הם השפיעו מיד, יוסף דגן החליט, הוא היה כאילו המבוגר שבינינו, והוא החליט שצריך לאסוף את, בלילה הראשון, את כל חברי השכבה המתבגרת, שיבינו מה זה, שישכבו, אולי יצטרכו לצאת לקרבות. אחר כך, כמובן, התברר שישנו בלילות, בבית, ואותם לא. אבל אנחנו, כבר הקומונה הייתה נוסעת פעמיים בשבוע לרעננה, ואורי ברנר היה בא איתנו, המזכיר התנועה אז, והוא היה מלמד אותנו כבר גם שימוש ברובים, וגם קצת אש וכל מיני דברים. אש יום ואש לילה. כלומר, התחום הביטחוני שלך החל באותם, כשהיית קומונר. כן, כשהייתי קומונר. וכשנסעת לחבר'ה שישנו, שהיו ברעננה, כן. עכשיו, כי לא היה נשק, ואנחנו לא היה לנו איזה סידור כמו להגנה. על כל פנים, מה שאז התחולל בתנועה, ואני הייתי אחד המחוללים שלו, זה ההרגשה שאנחנו תנועה קטנה ועלובה, ושאנחנו צריכים להיות הרבה יותר גדולים, ואנחנו צריכים לכלול חלק עצום של הנוער הישראלי, אנחנו אחוז קטנטן, זה לא שווה כלום, אנחנו צריכים לפרוץ דרך, וזה התחבר אצלי עם, עם התורה של ברל, ואני אמרתי מיד, זה צריך עכשיו לקרוא לאיחוד של כל תנועות הנוער החלוציות, ושהן תפתחנה את השערים לכל הנוער, לא רק להגשמה ציונית. נו, זה חולל בתנועה השערה, ועד גבול מסוים, זה היה מאוד רצוי מרבית הבוגרים של קבוצת החוגים הייתה גם כן חסידים של טבנק. עד גבול מסוים הרעיון הזה היה רצוי. לקרוא לכולם להתאחד, בבקשה, שיבואו להתאחד איתם. אבל להפוך את, אבל אני אמרתי בשביל זה, צריך להפוך את התנועה לכללית. לא תנועה שקשורה עם הקיבוץ, או עם חבר הקבוצות, או עם זה, אלא תנועה שקשורה עם ההסתדרות, כמו הסתדרות הנוער העובד. והיה לי תומך חזק ביותר, וזה היה בן אשר. שיכול מאוד להיות שהוא פימפם בי את העניין הזה. על כל פנים, הוא היה בן הברית שלי, בין המבוגרים, בין... ואז התחלנו להוציא גם עיתון שיצא פעם, פעמיים, שלוש, לא יותר, שנקרא במבחן. מי כתב? כתבו נערים. ביניהם היה גם מאמר שלי, אבל כתבו גם מאמרים אחרים. ובעצם אני עסקתי בעריכת העיתון, שלי היה אחד המאמרים, לא, היו הרבה מאוד מאמרים, זה לא היה חוברת, זה היה כמו עיתון יומי שיש לו עוד שני עמודים. אבל המאורעות נכנסו לשגרה והפכו למאורעות שלא חד פעמיים, אלא יש ימים של שקט, יש ימים של התקפות וכולו וכולו. יש רצח פה ורצח שם, יש התנפלות פה והתנפלות שם. הקריאה שלי לכל הנוער היא אולי באוזניי נשמעה חזקה מאוד, אבל כל הנוער לא כל כך עץ להתגייס. תנועות הנוער
שמרו כל אחת על, על מסגרתה שלה, ובכלל לא חשבו שיש בזה רבות הגדולה לאבד את עצמיותן ולהתאחד דווקא עם המחנות העולים. ואנחנו גמרנו את שנת ההדרכה ועברנו להכשרה. לאיזה מקום פיזית אתה עובר? אני עובר לנען. נען. ובנען, בנען בעצם נתקשרה מאוד החברות ביני ובין מנשה. שאומנם אנחנו מוצא שונה מאוד, ואופי שונה מאוד, אבל התחבבנו אחד על השני. והיינו בעצם בני גיל אחד. התברר, הוא אף פעם לא רצה להגיד, מי יותר בסוף, לפני כמה שנים התברר שאני מבוגר ממנו בעשרה ימים. על כל פנים, הייתה לנו שם הכשרה של איזה 16 או 17 איש, בנות, בנים, עבדנו עבודת פרח. כי או לעבוד בתוך בית אריזה ולהיות מרים תיבות, וצריך להספיק, אי אפשר להגיד, אוי, אין לי כוח יותר. זו עבודה קשה מאוד. או לעבוד בטוריה אצל עיקרים ברחובות או בעקרון, ולעבוד תמיד בתחרות עם תימנים מצד אחד ועם ערבים מצד אחר, כל הזמן. זה, רבותיי, צריך היה באמת כוח רצון. עליי לא האמינו שאני אעשה את זה. ואני עשיתי את זה. ואחד המורים שלי היה איש, דווקא בטוריה, היה איש נען, שמחה נעמתי. אם לא שמעתם עליו, זה חבל. כי הוא היה איש מיוחד במינו, ואילו הייתם שומעים אותו, לראיין אותו, הוא היה בעל הומור, הוא בעל השכלה, ואיש פשוט הליכות, ומין חברמן וחבר, איש יוצא מן הכלל, וחלוץ אמיתי, שמח תמיד, משמח תמיד. הוא התגייס גם לבריגדה בכל מיני שמות, שינה את שמותיו. הוא היה המורה שלי לטוריה. הוא היה ענק. ואני, אתם רואים את... אני אולי מאז קטנתי בסנטימטר, שני סנטימטר. לא הייתי מן הגבוהים ביותר. ביום שאני השגתי אותו, באחת, בגמר צלחת אחת, הוא אמר לי, אהוביה, מה אתה רוצה? תראה אותי, אני צריך לשבור את הגב, ואתה עומד זקוף, ואתה עובד בטוריה. אבל האמת היא שבאמת עשיתי את זה, והיה לי אז סיפוק מעין דוגמתו, שאני באמת עושה את זה, לא רק דיברתי סתם. הנה, אני עובד ממש, אני חלוץ ממש. כי קודם הייתי נועם, ונועם די משובח. באותו קיץ, אני חושב, הופיע אצלי בשבת אחת, מי שהיה חבר ונשאר חבר אחר כך, אבל הרבה שנים לא התראינו, זה יזהר. הוא אז, אני חושב, הוא כתב כבר או לא כתב, אני חושב שעוד לא כתב את אפרים חזר לאספסת. הוא היה אז, אני חושב, מורה בבן שמן. והוא בא אליי ורצה איזה שיתוף רוחני כנראה. והוא בא אליי וישבנו יחד. הוא שאל אותי, אהוביה, אתה מרוצה? אתה מסופק? ואנחנו היינו שני עולמות אז. כי אני הייתי באמת מסופק. הייתי, מבחינה מצפונית, מבחינת ההרגשה, איך אני התגברתי
במאמץ, ולא קשה לי יום העבודה, ואני עושה את זה. הייתי ממש שבע רצון, הייתי מלא. והיה לי גם איזה רומן קטן שם בצד, הכל בסדר. ויזהר בא ואומר לי, עם צער העולם, זה... רק עכשיו אני מבין, זאת אומרת, לא עכשיו, אבל כעבור שנים הבנתי איזה מין נתק הזה היה באותו רגע אצלנו. בסוף הוא ישב, ישב, אמר שלום, והלך. על כל פנים, באותה שנה היו לנו שם חוויות גדולות מאוד. אחת החוויות הייתה המגע עם יהודה שרת. הם עמדו לעשות חג של, אני יודע, 10 שנים לנען, נדמה לי, או משהו כזה. או 10 שנים, או 7 שנים, או אני לא יודע, אני לא זוכר מתי הייתה נען. כי היא עוד הייתה ברובה, אנחנו גרנו באוהלים, ומנשה גר שם, הוא ודאי סיפר לכם, בסוכה שהוא הקים, יחד עם מוסה, חבר שלו, וכולם היו מצולמים בסוכה הזאת. על כל פנים, יהודה שרת בא לעזור להם להכין מקהלה, אם כי היה דוד זהבי בנען, שגם הוא היה מלחין חשוב ביותר. בכל פנים, אינני יודע מדוע, אולי מפני שהם רצו את מה שהלחין יהודה. והוא היה בא להלחין, ללמד את המקהלה. אותנו לקחו גם למקהלה, אבל אחרי המקהלה, בערבים, הוא היה יושב איתנו באוהלים, ומלמד אותנו את שירי רחל שזה עתה הוא הלחין. והוא לימד אותנו לאהוב את השירים האלה, ולדעת איך לשיר אותם, כי צריך לשיר אותם בצורה אחרת לגמרי, לא כמו שירי דרבישים, ולא כמו שירים חסידיים, ולא כמו עם דרבוקה, אלה שירים מסוג אחר לגמרי. ואלה היו מגעים נפלאים איתו, ומאז אנחנו גם אוהבים את השירים האלה. אני רוצה לומר לכם דבר שאולי לא סיפרתי מימי הילדות שבילדות. אני סיפרתי על המפגש שלי עם יהודה שרת ברחוב נחלת בנימין כשהייתי ילד בן 4. משפחת שרת, שרתוק אז, גלתה מתל אביב. על ידי, הוגלתה על ידי הטורקים לפני פסח תרעז. בל"ג בעומר תרעז, אני נולדתי בראש פינה, באותו מקום שהם ישבו בגלות. ויהודה היה שם נער, והוא ידע עליי וזכר אותי כתינוק. ובתל אביב, הקטנטנטנה, היו מכירים אחד את השני. זה היה באמת קטנטנטנה. אנחנו גרנו, סיפרתי על זה ברחוב נחלת בנימין, פינת גרוזנברג, והם גרו, אני עוד לא חושב שהם גרו אפילו בשדרות רוטשילד, הם גרו בסביבה באיזה מקום, ואותי היו לוקחים, מה שקוראים אז לבולבר, אחותי הייתה לוקחת אותי לבולבר לשדרות רוטשילד לפנות ערב. לנשום אוויר צח, ומחזירה אותי כשהשמש שוקעת. כשחזרנו בתל אביב, בנחלת בנימין, עם השקיעה, אני זוכר את השמיים, זה אני זוכר עד היום, היו אדומים לגמרי, ומולי בא יהודה שרת, ובצעירותו הוא היה יפה. הוא היה, בעיניי הוא נראה אז כאפולו. ואני כנראה הכרתי אותו, כי גם חיבבתי אותו. והוא בא מולי, והוא ידע שאני, מספרים לי על ראש פינה, פילי פלאים, ושאני תמיד אומר שאני רוצה להיות בראש פינה. אז הוא בא מולי, הוא באצבע כך הראה עליי, ואומר לי, אהוביה,
אתה רוצה להיות בראש פינה? אמרתי לו, כן, כן. אז הוא אמר, אני אגיד לך מה אני אעשה. אנחנו נעשה דבר כזה. אני אמצא באיזה מקום מטטה, ואני אעלה עליו, ואני ארכיב אותך לפניי, ואנחנו שנינו נעוף על המטטה לראש פינה. ואני רוצה להגיד לכם שאני הבנתי שזה לא זה, זה לא יכול להיות. אבל זה היה כל כך מתוק. אני אחרי שנים אני אמרתי לעצמי שזו הייתה החוויה, הפעם הראשונה שאני הבנתי מה זה בדיה באומנות. זו הייתה יצירת אומנות קטנה. זהו. ואני הכרתי אותו כעבור שנתיים, ממש, הייתי כבר ילד בנהלל, והוא עבד קרוב בין עין חרוד, באיזה גן ירק, בין עין חרוד, בין קבוצת גבע לעין טבעון, או בין גבע לעין חרוד, ואנחנו כיתה של א' של ילדים מנהלל, נסענו לשם, ושם הוא ראה אותי מרחוק מרחוק, כל הילדים היו עם כובעי טמבל לבנים, הוא ראה אותי וצעק לי מרחוק, אתה עוד רוצה להיות בראש פינה? נחזור לענייננו. אנחנו הזכרת את יהודה שרת שלימד אתכם כן. שירי רחל. כן. בזמן שאתם כן. בערב, בערב. כן, בערב. כך עבדנו כל השנה. ולקראת סוף השנה אורגן כנס בוגרים של המחנות העולים. אנחנו מדברים על שנת 36. לא, 37. 37 כבר. 36, אוקיי. אנחנו היינו... כן, אוקיי, 37. 37. כן. הגענו בתחילת 30, בסוף 36. לנען, והיינו עד סתיו 37. כן. אורגן, ואז הייתה גם קבוצה של הכשרה גם בגבעת ברנר. אורגן כינוס בוגרים, כלומר של ההכשרות ושל כל השכבות הבוגרות בגבעת ברנר. בתוך המתבן הגדול, נפתח בערב, כנס הבוגרים, וניתנה לי הזכות, למרות שהם ידעו, הם ידעו את הלך מחשבותיי. זה מעניין שבכל אופן. ניתנה לי, אני הייתי הפותח. ואז מה שאני העליתי אז, זה בפני כולם, בפעם הראשונה, את הרעיון של הקמת תנועה כללית, שאנחנו צריכים להיות תנועה כללית, ושהיא צריכה להתאחד עם כל תנועות הנוער, ושצריך לנסות להתאמץ, לגייס את מרבית הנוער הישראלי לתנועה כללית כזאת, שצריכה להיות קשורה עם הסתדרות העובדים. שם נפתח ויכוח רציני מאוד, שאחד המסיימים אותו היה טבנקין שדיבר שעות, ודיבר כמובן נגד זה, ועם כל מיני התפלפלות, שאיחוד זה טוב, אבל לא תמיד, ולא זה, כל מיני דברים כאלה, וזו הייתה התחלה של ויכוח ממושך מאוד בתנועה, שנמשך שנים, ובסופו הגיע גם לפילוג של כאשר גורדוניה, הסכימה סוף סוף להתאחד עם המחנות העולים, זה יצר פילוג בתוך המחנות העולים, אבל זה הרבה אחר כך. אתה בהכשרה בנען, בזמן ההכשרה בנען, אתה עובר גם כן אימונים כן, יותר גבוהה כבר? כן, כן, בהכשרה בנען בכלל, כבר היינו, אני למשל הייתי איזה חודשיים וחצי שומר, וזה, אני רוצה לומר לכם, זה מדחדך את האדם בסופו של דבר, וזה
מדלדל אותו מאוד, אפילו מבחינת הכוח הפיזי. מה הסדר יום שלך כשומר? אתה שומר כל הלילה? אני שומר כל הלילה. ואני שומר יחיד בכל המחנה הזה. ואני שומר עם רובי צייד. בכלל, אני יוצא לעבודה לפעמים בקיץ הזה, יחיד, שהולך שעה שלמה בחולות ועל גבעות החמרה, עד איזה פרדס בעקרון, ביד אחת שלי סל ממש של נצרים כזה, שיש בו אוכל לארוחת עשר וארוחת הצהריים, שיש בו חצי ביצה וחתיכת דג מלוח, חתיכת חלווה וחצי מלפפון, חצי עגבניה, משהו דבר כזה, וזה מים או תה לשתייה, משהו כזה, עם טוריה על הכתף, ואני יושב יום יום בפרדס יחידי, אין מסביב נפש חיה. ובעצם כלום, האמת היא שכלום לא קרה. אם כי במרחקים, באותו היום היה קורה משהו, היה נרצח פה שם, שם, מישהו שם. כך זה היה. זה היה יותר טוב מאשר חודשיים להיות שומר לילה, שהייתי צריך מהשקיעה כמעט, מהחושך, מהחשיכה. אם זה היה בתוך החורף, זה יותר ארוך, באביב כבר פחות, מהחשיכה. אני הייתי צריך לשמור עד עלות השחר. ואחר כך הייתי שוכב לישון איפה? באוהל, היה חם בקיץ, אפשר להשתגע בזבובים. ואיכשהו היינו עולים לישון בסוכה של מנשה, אבל היו שם רק שתי מיטות. אז כשהיו לנו, אני יודע, לפעמים ישנתי שם על מיטה, לפעמים על סמיכה על הרצפה. כי שם זה היה מעוברר יותר. וכשהייתה רוח היא הייתה מעבררת. ועליה קליפטוסים שעוד היו, עוד החזיקו מעמד, הטילו צל. זהו. בסוף ההכשרה חילקו אותנו. תמיד, תמיד זה היה מגיע עד למזכירות הקיבוץ המאוחד. לאן אנחנו נלך? אבל זה עוד היה די ליברלי, כי היו גם רצונות. והיו מקבלים את הרצונות. למשל, מרבית חבריי, וגם אותה נערה שלי הייתה אז, גרומן קצר איתה, הלכו לפלוגה ברעננה, והקימו אחר כך את מעוז. ואני אמרתי מפורשות שאני רוצה ללכת לבית השיטה. כי לי היה קשר, למשל, עם יוזיק, אותו זה שניהל את... ועוד עם אחרים. בעיניי מצא חן בית השיטה, מה של להיות בפלוגה בשרון. שם זה... קיבלו את זה בהבנה? כן, את זה קיבלו. אבל הייתה דוגמה אחרת. עוד נערה אחת הייתה אצלנו, היא הייתה יפהפייה. היא הייתה בת, והיא אחותו המבוגרת של יחיאל שמי, של יחיאל שטיצברג. שמה היה רבקה שטיצברג. והיא הייתה בת, אביה, היה לה בית חרושת לסריגה. בית השיטה הקימו בית חרושת לסריגה. אז עמדו על זה, היא רצתה ללכת עם כולם למה. עמדו על זה שהיא תלך לבית השיטה. ולה לא הועיל רצונה. הסוף היה... הסוף טוב, מפני שנולדה יוזיק, היה גרוש ונולדה אהבה ביניהם, והם התחתנו והיא חייתה איתו עד מותו. אז אנחנו נמצאים בעיצומם של מאורעות 36-39. כן, ואני מגיע לבית השיטה... באיזה שנה אתה מגיע? אני מגיע בסתיו... בתחילת חורף 37. תחילת חורף 37. לא, 38. אבל
עוד בסוף, אני מגיע עוד בתרצח, אבל לא זו התקופה שמתחילה חומה ומגדל. לא, חומה ומגדל, כן, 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 כן. ובית השיטה משמשת כבסיס יציאה לכמה... אתה שותף למעשה הזה? כן. ספר על השותפות, זה היה מתנהג... אבל אחר כך. אחר כך. זה אחר כך, כי אני הייתי שותף למשל בעלייה לבית השיטה, למעוז, אבל אז כבר הייתי מזכיר התנועה. כי שלחו... אז אתה בשלב הראשון שאתה מגיע... בשלב הראשון אני פועל קיבוצניק לכל דבר. מתי אתה נשלח מטעמם? חכי, נספר על בית השיטה. אוקיי, בבקשה. בבית השיטה אני נפגש עם מישהו... בן גילי שבא גם כן, וזה אריה בן גוריון, בן אחותו של בן גוריון, שאחר כך הקים בבית השיטה את המוסד הזה של חגים. של חגים, כן, אוסף המסורות. על כל פנים, ועוד אחד שהיה איתי בהכשרה, יקה אחד בשם עובד, שהיה לו, שמו היה מסכן עובד, והוא היה אחד שלא יכול היה בשום פנים להסתגל לעבודה. בשום פנים. הוא היה נער טוב ותמים, באמת תמים, הרבה יותר טעים מכולנו. יקה ואדום לחיים, וסבל מאוד בעבודה. ובחורף הראשון היינו שלושתנו באוהל, שלא הייתה לו אפילו רצפה אלא... אם היה גשם, אז זה היה נרטב, מתחת היה נכנס, עמדו המיטות, הרגליים עמדו על כל אחת רגל על בלטה, היו שלוש מיטות, ושם חיינו, לכל אחד היה איזה מין ארגז קטן שהחזיק בו את הדברים שלו. שם חיינו את יום העבודה הראשון, אני זוכר, שאז בית השיטה עוד הוציאה, אמנם הייתה לה כבר חקלאות שלה, אבל עוד לא היה לה משק כזה נרחב, עוד הוציאה לעבודות חוץ, והיום הראשון היה שיצאנו חבורה של איזה שמונה איש, מהם ותיקים, ואני בתוכם, והיינו צריכים בחפציבה לחפור יסודות לבניין חדש, באדמה נוק, זה היה סוף ככה, עוד לפני הגשם הראשון, אדמה שחורה ונוקשה כך, שזה היה קשה. היינו, עבדנו במקושים ובעיתים להוציא את מה שעבדנו, והיו שם כאלה שכנראה נאמר להם, או הם מעצמם, רצו לבדוק היטב היטב איזה מין כלי זה החדש, הקטן הזה, יצא ממנו פועל אמיתי, או לא יצא ממנו פועל אמיתי. הם גילו באותו היום שאני פועל עקשן מאוד, שלא הגיע לשיא, שלא היה בין השיאנים, אבל שעשה את מה ש... בכל אופן, לא התבטל רגע אחד. זה ראו, כי אנחנו עבדנו צמודים אחד לשני. אחרי זה, בבית השיטה, אני קצת השתרשתי יותר ונכנסתי לעבוד דווקא במה שנקרא אז חצירים. היה ענף תבואה, פלחה, זה נקרא פלחה, והיה ענף חצירים לגדל חציר ואני עבדתי בו ולמדתי הרבה דברים. למדתי איך מכינים שטח, איך מיישרים שטח, איך עובדים עם נבליר, עד כדי כך שבסוף הייתי אפילו אחד המודדים, איך מיישרים אותו עם כל מיני מכשירים, ואיך פותחים כלמים ותעלה מרכזית עם סקיות, עושים, ואיך משקים אחר כך שדה, אתה עומד יחיד, יום שלם, 50 או לא 50, בשדה לבדך ו...